אחיה, איזה תחום לדעתך מוזנח במדינה וחייבים לטפל בו? איזה מה? איזה תחום? תחום מוזנח, כן. דאגה לזולת. בזמנו, המערך, כפי שהוא קרא לזה, או השמאל, כפי שקראו לזה, דאגו בהחלט לחברה הבעייתית, נקרא לזה. אני לא יודעת אם בעייתית זה נכון להגיד. לאנשים שלא היה להם הרבה כסף, לאנשים שלא היה להם אוכל, דאגו, עזרו להם. אני לא רואה את זה היום. אף מפלגה לא עוסקת בזה היום. תחיה, לדעתך יש איזשהו תחום שמטופל בצורה טובה במדינה? פעם חשבנו שהביטחון, אני לא יודעת איפה זה עומד היום. אני מקווה שזה עדיין שם, כי זה חשוב. מי לדעתך אחראי להחלטה שאנחנו יוצאים לבחירות בפעם השלישית השנה? הממשלה, בכל מקרה. אני לא רוצה לנקוב בשמות, כי אני מניחה שזה איכשהו יפורסם, אז אני לא רוצה להיות בתוך שם מסוים. אבל הממשלה, שבעצם נכון להיום, היא לא דואגת לשום דבר. היא גם לא דואגת לחלשים שבעצם אני מנסה לחשוב עליהם. בטח אולי לחזקים, אז עוד יותר לא טוב אם היא דואגת רק לחזקים. צריך לקיים דיון בחסינותו של ראש הממשלה, לדעתך? עוד פעם? צריך לקיים דיון בחסינותו של ראש הממשלה? תראה, זה נושא ממש בעייתי. מכל הבחינות. קודם כל, מהבחינה של ראש ממשלה. ראש ממשלה זה הבן אדם שבעצם אני צריכה הכי לסמוך עליו. כולנו, כל העם, הוא קיבל את התפקיד כדי לשמור על כולנו, להגן על כולנו. אני לא יודעת איפה הוא נמצא עם זה היום, לפי מה שמתפרסם. אם צריך לדאוג לו לחסינות, אני חושבת שהוא היה צריך לדאוג לעצמו שזה לא יקרה, שזה לא יגיע למצב הזה. קשה נורא קשה להיום להיות בצד שלו. תחיה, אנחנו עומדים לצאת לבחירות בפעם השלישית השנה. יש סיכוי שתשקלי לא להצביע אולי? לא, ממש לא. כי אני מאלה שחושבת שצריך להצביע, בכל מקרה. אנחנו אלה העם, אנחנו העם. והעם צריך להגיד את דברו. חבל נורא שבפעם השלישית אני מקווה שלא נגיע לרביעית. אני מקווה שהיום, בפעם השלישית, משהו יקרה. אחרי האיחוד של השמאל, את חושבת שהם יתחזקו או יחלשו? אני חושב, אני מקווה שהם יתחזקו. לי דווקא חבל שלא מתווספת גם, איך קוראים לה? סתיו שפיר. כי זה לפי דעתי בהחלט היה המקום שלה. אני לא הייתי בין המצביעים לה. אבל אני עדיין חושבת שלפי מה שהיא מדברת, ושמעתי אותה אתמול בערב, שיש לה הרבה קולות, אם אכן יש לה הרבה קולות, חבל שהם לא ילכו באמת לצד השמאלי, שהוא זקוק, אכן, לקולות האלה. נעמי, איזה תחום לדעתך מטופל בצורה טובה במדינה? וואי. חינוך. החינוך. אני חושבת שיש מגמת עלייה בכל מה שקשור לחינוך. אם בעבר זה היה תחום שפחות התייחסו אליו, היום אני חושבת שיש אליו יותר התייחסות. אני חושבת שמבחינת, בכל מה שקשור לקידום הפריפריה, בגרויות, גם המסלולים של הבגרויות, אני חושבת שכן, יש לזה התייחסות יותר. באיזה תחום מוזנח במדינה וחייבים לטפל בו? הדיור. הדיור ללא ספק. אני חושבת וגם רואים שבשטח יותר ויותר זוגות צעירים לא מסוגלים לקנות בית, לא מסוגלים לקנות דירה. אין להם דיור. מי לדעתך השם בהחלטה שיוצאים לבחירות בפעם השלישית השנה?
מי לדעתי מה? מה השאלה? השם בהחלטה שיוצאים לבחירות בפעם השלישית השנה. ליברמן, ללא ספק. את חושבת שצריך לקיים דיון בחסינותו של ראש הממשלה? כן, אני חושבת שאם יש תהליך דמוקרטי שיביא לחסינות, אז כן, למה לא? כן. אנחנו עומדים לצאת לבחירות בפעם השלישית השנה, כיצד תצביעו, תשקלי אולי בכלל לא להצביע. אני אצביע. אני אצביע כמו בפעם הקודמת. יש לנו אפשרות לממש את הזכות הדמוקרטית שלנו, אנחנו נעשה אותה. את חושבת שהשמאל יתחזק עקב ההתאחדות של המפלגות? לא, אני חושבת שזה תהיה אותה תוצאה, וכנראה גם נלך להליך של דמוקרטיה, של בחירות בפעם הרביעית. לא תהיה שינוי, לא יהיה שינוי. דניאל, איזה תחום לדעתך מוזנח במדינה וחייבים לטפל בו? יש כל כך הרבה תחומים שמוזנחים. מה שעולה לי כרגע לראש זה התחום של, אני חושב, טיפול בקשישים למשל. כמובן, כל הנושא של בתי החולים, הצפיפות מה שנקרא אנשים הסקנה שבמסדרון, שזה הפך להיות למטבע לשון. ותחבורה ציבורית גם, כי ירושלמי זה אני אומר, שיש גם כן תחבורה לא יעילה, אם זה בתדירות הקווים ובטיב השירות גם כן. יש איזשהו תחום שאתה חושב שמטופל בצורה טובה? אני חושב שלרוב משתדלים, אני חושב ש... לפחות בירושלים, אני חושב שהעירייה משתדלת לפחות, אני רואה ועד למשל בגשם האחרון, הסופות זיפטו שם כבישים שהיו בהם מאמורות שלאחר, וראיתי זה ממש כמעט במיידי, ובעוד מקומות אחרים, כך שאני מניח שהם משתדלים לעשות ועושים, מה שצריך לעשות. מי לדעתך השם בהחלטה שיוצאים לבחירות בפעם השלישית השנה? מי לדעתי? ללא ספק ליברמן. ללא ספק ליברמן. ליברמן נקודה. נקודה. בלי שום... אני אומר את זה כי אני לא מתבייש להגיד, אני... דעתי הפוליטית היא ימנית, אני ימני בדעותיי, אבל אפילו גם להיות אובייקטיבי מהצד, כל אחד יודע לנתח זה, לא צריך להיות פוליטיקאי בשביל לנתח את זה. של... צריך לדעתך לקיים דיון בחסינותו של ראש הממשלה? כרגע לא. על פי הבנתי המשפטית, לפי כל מה שהבנתי, זה סוג של תרגיל שעשה כחול לבן בעצם לליכוד ולראש הממשלה כמובן, הכל בכדי כמובן להסיר, לדון בחסינותו, והשורה התחתונה כמובן להסיר את נתניהו מהמרוץ. אנחנו עומדים לצאת לבחירות בפעם השלישית השנה, יש סיכוי שתשקול אולי לא להצביע בכלל? לא, אני אצביע בטוח, יש לי מודעות אזרחית ופוליטית, ומה גם שהבחירות האלה חשובות מאוד אפילו, לדעתי, זאת אומרת, אני חושש מאוד ששם השמאל יחזיק בהגד המדינה, זו דעתי ש... אתה חושב שהשמאל יתחזק עקב האיחוד שלו? לא בהרבה, לא נראה לי שבהרבה. יכולות להיות גם הפתעות, יכול להיות שגם שבגלל שאורלי לוי, שהיא כביכול ימנית במקורה, תבריח מצביעים פוטנציאליים של השמאל מלהצביע למפלגה המשותפת הזאת של העבודה, עבודה, גשר ומרץ, כן. גם זה יכול, זה תסריט שיכול להיות בהחלט. איזה תחום לדעתך הכי מוזנח במדינה וחייבים לטפל בו? בני האדם. מי לדעתך השם שאנחנו יוצאים לבחירות בפעם השלישית השנה? אנשים שחושבים רק על עצמם. אתה חושב שהימין צריך להתאחד כמו שהשמאל התאחד? הימין לא מאוחד באמת, כי יש לכל אחד את האינטרסים שלו.
רק עניין של אינטרסים, אין פה עניין של רצון, של אחדות באמת. אתה חושב שהאיחוד בשמאל יחזק אותם? אחדות בשמאל מה, מול הימין? המפלגות התאחדו, המפלגות השמאל התאחדו. אז הם התאחדו, מה לעשות? הם כבר היו מאוחדים תמיד, רק שעכשיו יש להם בעיה של כוח מספיק כדי לקחת את השלטון. אחדות תמיד הייתה ביניהם, יש להם אחדות אחת שהם רוצים להפוך את מדינתנו למדינה שלא יהודית, באמת. אנחנו עומדים לצאת לבחירות בפעם השלישית השנה, יש סיכוי שתשקול אולי לא להצביע בכלל? אני אצביע כי הקול שלי יכול לעזור למי שצריך לעזור באמת. מנשה, איזה תחום לדעתך הוא הכי מוזנח במדינה וחייבים לטפל בו? התשתית. יש איזשהו תחום לדעתך שמטופל בצורה טובה? גם תלוי איפה. במדינה, איפשהו. לא, למשל בירושלים התשתית היא די טובה, וגם מטפלים בזה טוב. מי לדעתך אשם בהחלטה שיוצאים לבחירות בפעם השלישית השנה? מה? מי אתה חושב אשם בהחלטה שיוצאים לבחירות בפעם השלישית השנה? ברור שזה ליברמן. אתה חושב שצריך לקיים דיון בחסינותו של ראש הממשלה? רצוי, אבל לא צריך. אנחנו עומדים לצאת לבחירות בפעם השלישית השנה. כן. כיצד תצביע או שיש סיכוי שלא תצביע בכלל? לא, אני אצביע. משה, איזה תחום לדעתך מוזנח במדינה וחייבים לטפל בו? המדינה באמת מוזנחת. יש איזשהו תחום שמטופל בצורה טובה לדעתך? אני לא ידעתי, לא, הכל שלילי. מה שצריך לטפל לא מטפלים, לא בקשישים, לא בנכים, לכל העניים וכל הזה מדואגים, רק לכיסאות שלהם מדואגים. מי לדעתך השם שאנחנו יוצאים לבחירות בפעם השלישית? ליברמן. אתה חושב שצריך לקיים דיון בחסינותו של ראש הממשלה? לדעתי כן, אם יש מדינה דמוקרטיה. למה לא? משה, אנחנו עומדים לצאת לבחירות בפעם השלישית השנה. כיצד תצביע או תשקול אולי בכלל או להצביע? אני אגיד לך האמת, אני לא חושב להצביע. לא ראיתי מדינה כמו שלנו בעולם. לא היו שלושה פעמים בחירות. איזה תחום לדעתך מוזנח וחייבים לטפל בו במדינה? חייבים לטפל בכל הנושאים. יש איזשהו תחום שמטופל בצורה טובה? אני אין לי מושג. מי השם שאנחנו יוצאים לבחירות בפעם השלישית? מי השם? ליברמן. אתה חושב שצריך לקיים דיון בחסינות של בנימין נתניהו? אני חושב שכן. אנחנו עומדים לצאת לבחירות בפעם השלישית. כיצד תצביע או תשקול לא להצביע בכלל? לא, אני אצביע מה שאני הצבעתי לפני כן. אתה חושב שהאיחוד במפלגות השמאל יחזק אותם? הלוואי ולא.